אנחנו בחרנו פה לעשות קורס גישור, איך לייצר תקשורת בין אישית. מי שיכיר את התהליך הזה, יגרום לתקשורת הרבה יותר טובה בין מורה למורה, בין מורה לתלמיד, בין תלמיד להורים שלו. הבית ספר הזה נבחר כדוגמה לתהליך הזה. רוטורי נרתם עם כל הצוות שלו לפרויקט הזה. אנחנו פה הולכים להעביר גם הכשרת גישור, גם לילדים, גם למורים, וגם לפתח מרכז גישור בית ספרי, שכל תהליך, כל קונפליקט שיהיה בבית ספר, ינוהל בתוך המסגרת הזאת. אנחנו בעידן שלא פשוט להתנהל מול הורים ומול תלמידים, ומאוד מאוד חשוב שהם יקבלו כלים איך בעצם לנהל גם שיח, ואיך בעצם לפתור כל מיני סוגיות שעולות, בטח למורים בחיי היום-יום, מול הורים ותלמידים. אני חושבת שקורס גישור זה א' ב' ביחסי אנוש, ואנחנו נתקלים ביום-יום בהמון סיטואציות שבהם הוא אמר לי והוא לקח לי וזאת עשתה לי וזאת נתנה לי, ואז הם מגיעים עם הבעיות שלהם אלינו הסגל, ואנחנו צריכים להתחיל להיות סוג של שופטים. אבל לפני שאנחנו שופטים, אנחנו גם צריכים להיות סוג של אנשים שבאים ומסבירים להם איך נראה הצד השני של כל אחד, מאיפה הוא בא, מה זה גרם לו, איך זה הביא אותו לסיטואציה הזאת, ופה אני מקווה לקבל כלים שיעזרו לי להתמודד עם הסיטואציות האלה. אגב, לא רק בבית הספר, גם בבית. תלמדו בשלב ראשון מה זה קונפליקט, איך מתייחסים לקונפליקט, איך מזהים את ההבדלים לבין מה הצורך של הבן אדם לבין הקונפליקט שלו. נלמד סגנונות תקשורת, נלמד את המורה כמגשר, נלמד שפת גוף, נלמד הקשבה פעילה, נלמד את חוקי בתי המשפט שמתייחסים לנושא של גישור, ונעשה סימולציות, כמובן המון סימולציות שיעשו פה. מתי מגיעים הרי לגישור? כשכבר הגענו עד כאן, שכבר כאילו העצבים משתלטים, והרגש הוא בעצם המרכיב הדומיננטי שמעבר ומסנבר את ההיגיון. אני מקווה מאוד שבתהליך הזה שאנחנו נעבור כאן, אנחנו נדע גם איך להעביר לאחרים למתן את הרגש, להעלות את הלוגיקה, ואז למצוא את הגורמים המאחדים, השווים, הדברים שקצת מרגיעים את הכל ומראים לנו תמונת מציאות הרבה יותר טובה. רוטרי זה סיפור אהבה, גם הקבלת פנים, גם הנכונות לבוא, להתנדב, לעשות, הרי זה אנשים שפועלים באמת מצב ליבם, הם לא באים לפה מכורח. ואני חושבת שאנשים שעברו דברים בחיים, יש להם ידע, ניסיון, והם באים לתת את זה, ובאמת מתוך הלב ומתוך תרומה ומתוך רצון לתרום לחברה, בשמחה אני מאמצת.